ושלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא אבדה אמונה. עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל חי. ארצי נחלתנו, לא תיפול כעת רוחנו מסביב ברזל של חרבות. ויונת שפחוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמה.